שלום וברוכים הבאים למבזק חדשות יד שרה. ובראש החדשות, לצערנו, המערכה הכבדה שנפתחה מכיוון עזה, מבצע שומר החומות. כחברים בארגון בריאות לאומי, גם מתנדבי יד שרה, האמיצים והמסורים, ממשיכים להיות חלק משומרי החומות ולהעניק שירות בחירום כמו בשגרה. סניפים בודדים בלבד נותרו סגורים זמנית, אך ברובם המכריע של 120 הסניפים בכל רחבי הארץ, כולל במקומות בהם יורים טילים על האוכלוסייה האזרחית, מתנדבי יד שרה ממשיכים במסירות. אז אם אתם הצופים חלק ממתנדבי יד שרה, תודה לכם בשם כל עם ישראל. ואם אתם זקוקים לסיוע, גם בימים קשים אלה, תהיו בטוחים שיש מי שיעניק אותו. פנו לסניף יד שרה הקרוב למקום מגוריכם, או התקשרו לכוכבית 6444. ולא רק בישראל יד שרה מסייעת, גם מעבר לים. במבצע יוצא דופן החלה רכבת אווירית עם ציוד רפואי ונשימתי שיד שרה השאילה להודו, בכדי לסייע למקומיים להתגבר על המשבר ההומניטרי שפוקד אותם. הנה הדיווח של איטל שמש בערוץ 13. המצב בהודו עם הקורונה באמת קשה. רואים שם את התמונות המחרידות כל יום. אנשים נאנקים שם, חוסר בציוד. יצאה אתמול משלחת אווירית עשרות טונות של ציוד רפואי, מכונות הנשמה מישראל להודו. באמת מחמם את הלב. גם ארגונים פרטיים כמו יד שרה ששלחו להם מכונות הנשמה, הם זקוקים שם לכל עזרה. ולסיום, אנו עומדים בתחילתו של קיץ ישראלי חם, וזה הזמן להזכיר שוב שביד שרה ניתן להשיג את מכשיר התפצפה שמונע שכחת ילדים ברכב. הנה איתן דהרי שמסביר לציבור הרחב על המוצר מציל החיים הזה. הקיץ בינתיים חם ואנשים צריכים את התפצפות, אנחנו לא מחכים שילדים חס וחלילה ישכחו ברכב. ועד כאן חדשות יד שרה להפעם. נתראה במהדורה הבאה בעזרת השם, ונאחל לכולנו בשורות טובות וקיץ בריא.